השמש הזאת, היא מסנברת לי את הראש ומחממת לי את העיניים. היא מחממת לי את העיניים ומסנברת לי את הראש. היא יותר הפוך. מחממת לי את הראש ומסנברת לי את העיניים. כן, ככה בדיוק. השמש הזאת בכל מקום. לכי מפה שמש. לכי למקום אחר. קישט! מה זה? זה משהו צבעוני ומקומט. זה משהו אורך כזה שבטח אפשר לעשות איתו המוני המונים של דברים. אבל מה? איפה החכמודים האלה שיודעים הכל? איפה חבריי החכמודים? הענקים המבריקים שהכל יודעים. בואו חכמודים, יש פה משהו לא מובן. גורי, הגענו! אנחנו כאן! היי, תראו מה מצאתי. נכון שאפשר לעשות עם זה המון דברים? לא! לא? בטח שאפשר. אפשר לתלות את זה כמו קישוט צבעוני. לא? אז אפשר... אפשר להכין איתו קציצות? לא! לא? אז אולי אפשר... אולי אפשר להתחבא מאחורי זה במחבואים? כן! זה מחבואן! לא? לא! אז איך קוראים לו? קוראים לזה כדור. פעם זה היה כדור. אבל הוא התפנצ'ר. התפנצ'ר? כן, יצא ממנו האוויר, הוא כבר לא כדור. אז מה אפשר לעשות עם אחד שהתפנצ'ר? כלום. כלום זה לא כיף בכלל. אני יודע. אני יכול לשים אותו על הראש שלי. על הראש? הנה, ככה שום דבר לא מתחמם לי, ושום דבר לא מסתנבר לי. המפונשר הפך להיות כדור פינצ'ור נגד שמש. קוראים לזה כובע. כובע? אז כדור פינצ'ור כובעי נגד שמש. ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ילדים, באו. הולכים הביתה. כבר מאוחר. סוגרים את הים. אנחנו צריכים ללכת. להתראות, גורי. להתראות, חכמודים שלי. נתראה מחר.